אני יהודי. כן, אני יהודי. אני לא לובש טומי המפגר. מודיע לכולם. לא. לא, לא לובש את נאוטיקה גם. לא. אני די משעמם. אני יהודי? יש לי זקן. רואי? איזה אורך. ילד אחד בא אליי פעם במשרד אמא שלו, התחיל לצחוק עליי. הוא לא יודע. יש לו פה שערות, יש לו קוקו מקדימה. אמרתי לו, כן, יש קוקו מקדימה, ואבא שלך יש קוקו מאחורה. יש לי קוקו מקדימה. אבל ככה אבותיך היו נראים. אני נשארתי במציאות, ואבא שלך ברח לאחורי המציאות. אני נשארתי אותו דבר. ככה היו נראים אבותיך ואבות אבותיך, עם זקן. זה הדרת פנים זקן. אני מתבייש בזקן. אני כל הזמן הולך בבגדים הכי משעממים בעולם. שחור לבן, יום ראשון, יום שני וגם ביום שבת. פינגווין מצוי. שחור לבן. משעמם למדי. אבל מה לעשות? זה המציאות וזה קו אחד ברור. וכל אחד שרואה אותי, תסתכלו. אמרתי לכם פעם. אם אני אכנס לאיזה מקום, אישה, תעמוד בצורה פרוצה, כל מי שיעבור לידה, גבר, יתשאר אותו דבר. ראיתי את זה מילון פעם. איך שאני נכנס? פתאום היא מסתדרת, מה קרה? מה, הוא לא גבר, רק אני? שרב, אז מה הבנת? לא מתאים. את מבינה שאני בן אדם נורמלי, וזה שעבר פה כרגע לא נורמלי, נכון? את מבינה שליד גבר לא מסתובבים ככה. מי נקרא גבר? אני, כי אשרי הגבר על יצרו גובר, לזה קוראים גבר. אתה גבר, גבר בארמית זה תרנגול. אתה אולי תרנגול. אתה מתבייש במה שאתה יהודי, אתה מנסה להידמות לגוי, אתה לובש את הבגדים שלו, אתה עושה את התסרוקות שלו, אתה הולך עם הנעליים שלו, אתה שומע את המוזיקה שלו, אתה אוכל את האוכל שלו. אוקיי, הבנו. אישה לא פריירית, היא מזהה טוב מאוד, טוב מאוד היא מזהה. וזה כל אחד מאיתנו, רבותיי, צריך לדעת שאתה מגדיר את עצמך, אנשים מתייחסים אליך בכבוד. שאתה עומד על שלך, אנשים מתייחסים אליך בכבוד. שאתה מזלזל במה שאתה עושה, שאתה בעצמך לא מאמין במה שאתה עושה, גם אנשים לא מאמינים בך. דעו לכם, את מי לא מעריכים שחוזר בתשובה? מי שרואים אותו מזגזג. מי שרואים אותו עקבי, כל המשפחה יעריכו אותו. הם יגיעו להשכרות, הם יגידו, הרב. הוא שואל את עצמו, רב? אולי אני שרב רב. איזה רב? אני לא יודע כלום. אבל בשביל להם אתה הרב. תקרא, תדבר, תגיד דברי תורה. הם יודעים. זה אפשר לקבל ממנו. הוא רציני, הוא אמיתי. אבל מי שרואים אותו מזגזג, זה מבלבל את המוח. תתגאה במה שאתה עושה. תפסיק לנסות למצוא חן בעיני השם. ונמצא חן ושכל טוב בעיני אלוהים ואדם. קודם כל אלוקים. נוסף אתכם בני אדם. אחרי שתמצא חן ושכל טוב בעיני אלוקים, אז ואדם, אוקיי. מי שמתאים לו הדרך שלי, הכל בסדר. מי שלא, נמשיך הלאה. אני לא עושה חשבון לבני אדם. אני לא עושה חשבון לאף אחד. אני הולך עם האמת שלי עד הסוף, כי זו האמת.